קרטטו. זה כבר לא פילם, סבא. זה כבר לא פילם. זה הולך ישר למצלמה, לכרטיס, ששמים אותו במחשב, ואפשר לראות הכל, לא צריך פילם. אני לא מבזבזת כלום. הסיבוב השני של סיפות הגרעין בבית. אתה יכול להיות רגוע. שאמור היה להתחתן בקרוב בין איראן לבין הסוכנות. Last night on the continent, the production was shutting down. Drinks and goodbyes were had all around. A bushel and a peck, a bushel and a peck, though you make my heart a wreck, make my heart. שלי שוב פועם על 160. מאז שהתחלתי, אני רוצה להפסיק. למה? חבל על הפילו